פרשת שלח, הרבה דרשות נאמרו על המרגלים. השאלה הגדולה היא, איך קורה שהפירות הכי עסיסיים, הכי יפים, איך קורה שרואים עיר שהיא מבוצרת, מה שכל מומחה יודע שמראה על חולשת התושבים ועל הפחד שלהם. איך קורה שניסים כמו ניסים גלויים, כמו שכולם הולכים ללוויות וקוברים את המתים שלהם, ושרואים שיד השם פוגעת בהם, איך קורה שכל זה מתפרש הפוך? איך זה קורה שהולכים, רואים דבר אחד, ובסופו של דבר הכל מתפרש בדיוק הפוך? יש איזה ביטוי כזה שהיום אומרים אותו בתקשורת, הפוליטיקה, שהפוליטיקאים לא נותנים לעובדות לבלבל את עצמם, לבלבל אותם, כן? זאת אומרת, יש מצב כזה שאדם יש לו איזושהי עמדה, הוא שקוע באיזושהי ראייה, קונספציה, וזה לא משנה בכלל מה יקרה. זה גם דרך אגב דינם שהרבה פעמים מהוויכוחים. אתה יכול להוכיח באותות מופתים, אבל אדם שהוא שקוע באיזושהי עמדה שהוא רוצה לראות את מה שהוא רוצה, אז הוא יישאר בעמדה הזאת, גם אם תוכיח לו באותות מופתים, הוא יפרש את המציאות כמו שהוא רוצה. המרגלים, גמרא בסוטה אומרת, וילכו ויבואו, מקיש הליכתם לביאתם. מה ביאה ביצה רעה, אף הליכה ביצה רעה. דהיינו, כשמחתחילה רוצים להוציא את ערוות הארץ, רוצים להגיד דברים רעים, אז בסופו של דבר העובדות לא מבלבלות. מה שרוצים זה מה שרואים בסופו של דבר. כשאדם מחליט ששם את שמת המטרה, אז הוא יכול אחר כך לסדר את הכל לאור המטרה הזאת שהוא רוצה שיקרה, אז השכל האנושי הוא ממציא כל מיני איזה מין פיתולים שכליים כאלה, כדי להוכיח שמה שהוא רצה זה מה שהוא ראה, והמציאות היא כמו שהוא רוצה לראות אותה. זה נקרא לטור. לטור, זה, כך אומר פה הרב הירש, אומר לטור, זה כשמישהו יש לו כבר מטרה, והוא הולך עכשיו לאור המטרה הוא הולך להביא את העובדות. יש לו כבר איזושהי עמדה, יש לו איזו עמדה נפשית. עכשיו הוא הולך ליישם את זה בעובדות, בנתונים, ולכן הוא הולך לטור. כמו יש פסוקים, הרב הירש מביא פה, לטור להם מנוחה, כן, קדוש ברוך הוא, לטור להם מנוחה, זאת אומרת, מחפשים משהו מסוים. אז זה לא שמחפשים באובייקטיביות, מחפשים משהו מסוים. מקיש ביאתם להליכתם. הם מראש חשבו שהם רוצים להוציא ערוות הארץ, הם מראש היה להם סיבות שלא כאן המקום עכשיו. למה הם לא רצו להיכנס לארץ? את זה, מה שהם רצו לראות, הם ראו. יש פסוק, ארץ אשר תרתי להם זבת חלב ודבש, צבי היא לכל הארצות, פסוק ביחזקאל. הקדוש ברוך הוא אומר, ארץ אשר תרתי להם, חיפשתי להם ארץ זבת חלב ודבש. זאת אומרת, מראש היה, לפני שהלכתי, ידעתי מה אני הולך לחפש. ארץ אשר תרתי להם, ארץ זבת חלב ודבש, ממילא, כמובן, מצאתי ארץ זבת חלב ודבש. והמרגלים גם הם הלכו לטור, רק לטור בצד השלילי. הם מחתחילה רצו לראות את הדברים השליליים, ולכן כשרוצים לראות דברים שליליים, אז בסופו של דבר, גם אם העובדות הן בדיוק הפוכות, והפירות הן הכי יפים, והאנשים מתים שם כדי שלא ישימו לב אליהם, רואים ניסים ומופתים, הכל הדברים הם לא עומדים במבחן, כי האדם כבר צייר לעצמו את מה שהוא רוצה, ואיך שהוא רוצה שהדברים יקרו. לכן הפועל הטור הוא כל כך משמעותי בפרשה הזאת. הטור מופיע בפרשה הזאת 12 פעמים. הטור. על הטור מופיע בפרשה הזאת, בתחילת הפרשה, בזה שמחפשים ורוצים למצוא את מה ש... כשנמצאים באיזושהי עמדה שלילית, ואז מוצאים את מה שחיפשנו. אבל
לטור גם מופיע בסופה של הפרשה שלנו, שהיא המפטיר של הפרשה שלנו, שהיא הפרשה שלנו, של בית המדרש עכשיו, בחודשים האלה. וזה פרשת ציצית. ופרשת ציצית מופיעה גם היא בפרשה הזאת, וגם היא נאמרת בה ולא תטורו אחרי לבבכם. וזה לא מקרה שבפרשה כזאת שמתחילה בלטור, וכפי שאמרנו לטור זה לחפש משהו שהוא אתה יודע מראש מה אתה מחפש, נגמרת הפרשה באם אתם רוצים לזכות בארץ הזאת, אז אתם צריכים ולא תטורו. פתחנו בלטור, כן? אנשים אשר שלח משה לטור את הארץ, מסיימים בפרשת ציצית שהיא מדברת באיסור לטור. לא תטורו אחרי לבבכם. כשאדם נותן לעיניים לשוטט לאן שהם רוצות, אז בסופו של דבר הוא מגיע לחטא. ככה בדרך כלל מסבירים. אני רוצה להקריא לפניכם את המלבים פועלות תטורו, עוד שלא אוהב להקריא הרבה ככה בשיחה שלא לפניכם המקור, אבל בכל אופן תנסו להקשיב. המלבים פה מביא שתי דרשות שאותם רוצה להסביר. דבר אחד הוא אומר, מביא מהספרי, לא תטורו אחרי לבבכם, מגיד שהעיניים הולכים אחר הלב. או הלב הולך אחר העיניים, אמרת וכי שיש סומה שעושה כל תאוות שבעולם, התלמוד לומר לו תטור אחרי לבבכם, מגיד שהעיניים הולכים אחרי הלב. רבי שמייל אומר לו תטור אחרי לבבכם, למה נאמר לפי שהוא אומר, שמח בחור בילדותיך, בדרך הישר או בדרך שתרצה, תלמוד לומר, ולא תטורו אחרי לבבכם. שתי דרשות שמביא פה המלבים, פה על המילים האלה שלא תטורו. דרשה אחת אומר, האם הלב הולך אחר העיניים, או הפוך, העיניים הולכים אחרי הלב. אומר המלבים, אומר הדרשה, זה לא הספרי, אומר, העיניים הולכים אחר הלב. העובדה היא שגם סומה, גם סומה יכול להיות שהוא שקוע ביצר הרע. זאת אומרת, זה לא מתחיל מהעיניים. וזה בדיוק מה שדיברנו. זה מתחיל מהלב, מהעמדה הנפשית. מבאר המלבים את הספרי הזה, אני אקרא קצת. והנה דעת רבים, שהתעוררות חמדת הלב אל העבירה באה מסיבות החושים, כמו שכתוב, העין רואה והלב חומד. ואמרו שאין אדם מתאווה אלא מה שראו עניו. אמנם חזל דייקו ההפך, כי בצד אחד אולי קדמו ציורי התאווה למשול בליבו בדרך רע, או דרכי אמינות שמשלו בליבו להסיר מפניו יראת השם ופחדו, לא היה נפעל ממראה עיניו. ומה שנפעל ממראה עיניו אל התאווה, זה עוד כי כבר סללו ציורי התאווה מסילה בלבבו מקודם. זאת אומרת, מה שהלב רוצה זה מה שהעיניים רואות. אם העיניים אפשר להתמודד, אדם יכול להתמודד. אם הוא נמצא בלב שלו, ברצון שלו, במקום אחר. וכן שקדמו בליבו מחשבות אבן לעכל ביראת השם המשקיף על הנסתרה ונגלהו. זה שאמרו העיניים הולכים אחר הלב, שלולי ציורי התאווה שכוננו בליבו לא התפעל מראות עיניו. על כן הקדים לו תטורו אחרי לבבכם, שהוא הקודם לצייר ציורי התאווה ומידות רעות, ואז יטור אחרי עיניו. אומר המלבים, לטור, בדיוק כמו שסברנו קודם, לטור זה כשאתה מחפש את מה שהלב רוצה. לא שהעיניים רואות ואז פתאום אתה משתנה, כל העמדה הנפשית שלך משתנה, אלא כשהעמדה הנפשית שלך לוקה, אז אתה באמת יכול להלך אחר כל מיני משיכות נמוכות, גופניות, תאוותניות שמושכות את האדם. אבל כשהלב מלא, כשהלב מלא בקדושה, כשהלב מלא בטהרה, כשהלב מלא בצמאון לכל חי, מלא בעמל תורה, אז אפשר לעמוד במה שהחושים מושכים אותנו. לא החושים קובעים, הלב קובע, הלטור קובע. איפה האדם מתחיל? האם האדם מחפש לטור או שהאדם לא מחפש? ויותר מזה, יש שאומרים, בסדר, זה הכל נכון, אבל לא בגיל הזה, בגיל הזה שהכל רותח. יש ביטוי כזה, חתם ספר אומר, בגיל שדמי רתח בקרבי, אומר חתם ספר, לא הנחתי לילה אחד בלי עמל תורה. יש זמן כזה שהוא זמן של רתיחה גדולה, של כוחות הגוף מתפתחים, מתחדשים, יש רתיחה גדולה של כוחות החיים, כוחות הגוף. אומר המלבין את הדרשה השנייה פה שהוא הביא, ובשמעאל חידש לנו דבר אחר, לא תטור אחרי לבבכם, לא אמר ולא תלכו אחרי לבבכם. זה אמר שנפש האדם וכוחותיה נבראו באורך ישר, וטבע הלב והנפש נוטה לטוב,
רק שהאדם מקלקל את טבעו, הוא מעלה ליבו לציורים רעים ומחשבות הפוכות מטבע הנפש. ועל כן, לא יכול לומר ולא תלכו אחרי לבבכם. אי אפשר להגיד, אומר המלבי, נכתוב בתורה לא תלכו אחרי לבבכם. כי ללכת אחרי הלב, זה מצוין. כי הלב הוא טוב. מביא פה המלבי פסוק, שאם היה הולך כפי מה שדרכי הלב סלולות בטבע יצירתו, היו דרכיו טובים וישרים. ולכן אמר החכם, סמך בחור בילדותך והלך בדרכי ליבך ובמראה עיניך, שמדבר ממי שהולך בדרכי ליבו הטובים, אשר לא נשחטו עדיין, ורק מי שנותן מטבע נפשו אשר היא טובה ותאורה בעצם יצירתה, ותר ומרגל בלבבו ובעיניו ומבקש חשבונות רבים, על זה הזהיר וזה שאמר, סמך בחור בילדותך בדרך ישר, הלך בדרכי ליבך הישרים בטבע, כמו שאמר, עשה אלוקים את האדם ישר. הפסוק הזה בקהלת, בדרך כלל אנחנו מפרשים אותו הפוך, והמלבים פה מחודש מאוד. רציתי לראות איך המלבים מפרש בקהלת, אבל אין מלבים על קהלת. לא כתב על מהקהלת, לצערנו. כל התנ"ך הוא כתב. והמלבים מפרש את הפסוק הזה, סמך בחור בילדותך והלך בדרכי ליבך, זה חיובי, כי אם אדם הולך אחרי הלב, הלב הוא טוב, אומר המלבים. זה מה שהדרשה פה. זאת אומרת, אין דבר כזה שהכוחות, החושים, לקחו אותי לאיזשהו מקום בלי שהתכוונתי. הכל מתחיל מהעמדה הנפשית של האדם. זה אחד. שתיים, נקודה שנייה היא, אדם צעיר, אדם שבתחילת דרכו, סמך בחור בילדותך, הלך בדרכי ליבך, יש לו כוחות עצומים של לב ישר, של לב טוב, של נטייה לקרבת אלוקים. אם האדם לא משחית, אז להפך. זה הדבר שהוא מתאים לו, שהוא באמת, הוא יכול ללכת איתו. רק אם הוא קלקל את הלב, קלקל את הרצון, קלקל את, את השאיפות שלו, אז ממילא כבר הוא באמת יכול להימשך לדברים נוראים ואחרים. כל זה, לא תטור אחרי לבבכם, הוא בא להסביר את משפט ציצית. משפט ציצית שבה אנחנו עסוקים פה, בקיץ הזה. כדי לא תטור אחרי לבבכם, באה מצוות ציצית. אנחנו עסוקים במצוות ציצית בעיון, אבל זה צריך גם כן להשפיע עלינו, להרים אותנו, גם בפרטים המעשיים, בדברים הכי פשוטים קודם כל, בדברים המעשיים. הרב שכטר נתן פה שיעור על תכלת. טוב, חלישות הדעת, לשמוע את הרב שכטר. גם זה ראוי למוסר, אני חושב. חושב שאדם בעוד 30 שנה יגיד, אני כשלמדתי בישיבת הגולן, הייתי צעיר, פעם שמעתי את רבי הרשל שכטר מארצות הברית, הוא הגיע לתת שיעור בישיבה, זכיתי לשמוע אותו. ידברו עליו עוד הרבה, בעוד הרבה שנים. והיום מדברים. זה כמו שהגמרא אומרת, אנא עדיף נא מחברי דחזיתי לאחור את רבי מאיר. זכיתי לראות את אחוריו של רבי מאיר, ראיתי את רבי מאיר, זה כבר משהו. ואף על פי שהיה פה שיעור של הרב שכטר, בית מדרש לא היה פוצץ. זאת אומרת, היו אנשים שוויתרו על הדבר הזה, אפילו אם אתה כן מבין, לא מבין. אני אומר, חלישות הדעת, סתם, מהרוחב, הכל שגור על פיו, הכל בעיר, הכל יושב, רק לראות את האנציקלופדיה הזאת. זה כבר מספיק, כן הבנת, לא הבנת, תבוא לראות. תבוא לראות. אז גם על זה יש, קשה לי להבין את זה, איך אפשר לוותר. הרב שכטר דיבר על תכלת, שיעור מקסים. בסדר, אמר דברים גם מוחלטים, זה צריך להזיז אותנו. כולנו צריכים עכשיו להיות בשאלה הזאת. לא אומר, יש לדעות אחרות, צריך לראות. אבל קודם כל זה מזיז אותנו, זה עושה לנו משהו. זה לא רק שאנחנו עומדים את זה בעיון סתם, זה צריך גם איזשהו דבר. הרב שכטר אמר חידוש עצום, הוא אמר דבר מאוד מאוד קיצוני. הוא אמר בשיעור, שלדעתו, עדיף לא ללבוש ציצית בכלל, מאשר ללכת עם ציצית בלי תכלת. כי מי שכן שם ציצית ולא שם תכלת, לשיטתו, הוא עובר על בעל תיגרה. ולכן הוא אומר, לא להיבהל, יש אחרים שאומרים הפוך מהרב שכטר, והם לא קטנים ממנו, זה בסדר, יש לנו זה. אבל מה אני רוצה להגיד?
אמר לי הרב עודד, שהוא למד באותו שבוע עם החתן של הרב שכטר, לא זה שגר פה, חתן אחר, והוא אמר לו, החותן שלך בשבת נותן שיעור על תכלת. אז אמר, אתה יודע, אני אמרתי לחותן שלי, אמר החתן, אמרתי לחותן שלי, תגיד, אתה הרי סובר בצורה כל כך קיצונית, שמי שאין לו תכלת אסור לו לתבוש ציצית בכלל, אז למה אתה לא הערת לי אף פעם על זה שאני הולך בלי תכלת? אומר לו, רב שכטר, מה זה שייך שאני אעיר לך? ברור לי שאם אתה לא שם תכלת, אתה למדת סוגיה בעיון, ביררת את הסוגיה, והחלטת שהמסקנה היא הפוכה ממני. אז זה בסדר. אבל לא עלה בדעתו בכלל, לא עלה בדעתו של הרב שכטר, כן? אם החתן שלו לא שם תכלת, זה ברור שהוא למד את הסוגיה, בירר אותה, והכריע אחרת ממנו בסוגיה. אבל זה ברור. זה לא יכול להיות סתם בן אדם, שם או לא שם, זה לא סתם. אם אדם, ובוודאי לא יכול להיות שבית מדרש שלומד סוגיות כזאת, לומד בכלל סוגיות ציצית, זה לא נוגע אלינו. זה נוגע אלינו. זה צריך להזיז פה את בית המדרש ברמה הזאת. ברמה של מה צריכים לעשות. זה צריך להציס אותנו. יתרה מזאת, זה נכון בכל אחת מהסוגיות האלה של ציצית. בכל אחת מהסוגיות של ציצית. איזה בגד ציצית? כזה, כזה. ציצית של כזאתי, כזאתי, צריך צמר, לא צריך צמר, זה חתחילה, זה מעכב, זה צריך, זה ברור שזה צריך להוביל אותן. ציציות בחוץ, ציציות לא בחוץ, זה ברור שזה צריך ציציות בחוץ אולי זה לא טוב. אולי זה לא טוב. לא בגלל שהמקובלים אמרו שזה לא טוב. בגלל שיש הרבה דברים שאנחנו רוצים לעשות, וזה לא נעים לעשות עם ציציות בחוץ. כיפה זה לא תמיד אומר, ציציות בחוץ זה כבר אומר, אז אולי זה, אולי בדיוק הפוך. סברה עקומה מה שאמרתי, כן? בדיוק הפוך. אם אתה חושב שזה יכול לעכב אותך מלעשות כל מיני דברים, שזה לא מתאים, אז אדרבה. אדרבה, תהיה לבוש בבגדים כאלה בצורה כזאת של מלכות, תהיה ככה כמו שזה, תכריז על עצמך מבחוץ, כדי שזה ירים אותך. אדרבה. רבי ציודה דיבר על זה במרכז הרב, בשנים הראשונות של מרכז הרב, שעוד לא היו בכלל תלמידים, עוד לא היו ישיבות, דיבר על זה שהוא ככה טבע מהתלמידים של הלכת עם ציציות בחוץ, כי זה היה בעיניו, הוא אמר, כיפה סרוגה זה לא מספיק, זה לא מספיק להיות בן תורה. אז הוא דיבר על זה, והוא לא הסכים לחילוק הזה בין אשכנזים וספרדים. הוא אמר, זה לא נושא בכלל אשכנזים וספרדים. צריך ציציות בחוץ. וככה הוא דיבר, ככה הוא חינך. בגלל הדבר הזה, בדיוק הפוך. ויותר מהכל, יותר מהכל, לומדים סוגיות ציצית, לומדים בעיון סוגיות ציצית, זה צריך להשפיע על הקדושה אצלנו. זה לא סתם, זה צריך להשפיע על הקדושה. הדור הזה שלנו, בכל הדורות היו חומר, היה גוף, היה חומר. אבל בדור שלנו, התאוות, החומר, הוא כל כך צבעוני, הוא כל כך נייד, הוא כל כך מגיע לכל מקום. אתה חושב שאתה בדרך כלל מדרש, הוא יכול לרדוף אחריך. זה לא כמו שכתוב, אם פגע בו מנובל זהו, מושכו לבית המדרש, אם אבן הוא נימוך, אם ברזל הוא מתפוצץ, היום גם בכל מקום הולך איתך. יש היום כל האוי למה זה, הוא נכנס למכשירים כאלה קטנים, כל האוי למה זה כולו במכשיר כזה קטן. אנחנו מתמודדים עם דור שהחומר בו הוא עם כל כך הרבה אפקטים, הוא כל כך יפהפה, הוא כל כך התפתח הצד של התאוות ושל החושים ושל הצדדים שלוקחים את האדם למקומות הנמוכים. אנחנו צריכים להתמודד עם זה, צריכים הרבה קדושה מול זה. זמן קיץ לומדים סוגיות ציצית זה לא סתם, זה מתאים לקיץ. קיץ יש לו את היצר הרע שלו, יש יצר הרע של חורף. נרדמים. יש יצרה של קיץ. יצרה אחר. התורה אומרת מצוות ציצית. כדי ליצור קדושה. להתעטף בטלית, להתעטף בציצית. אתם יודעים, במצב האופטימלי, לא היינו צריכים בכלל בגדים. במצב של האדם השלם, לפני החורבן של חטא אדם הראשון, לא היו בגדים בכלל. האדם לא לבש בגדים. למה לא לבש בגדים? שהגוף, הוא לא היה בכלל אישו.
הוא לא היה, הוא לא היה לו שום איזה שהוא, לא היה נחשב כלום. לא היה בו חיות עצמית, היה רק נשמה. הגוף לא היה חושניות, לא היה יצרים, הוא לא היה פקטור בכלל, שום דבר הוא לא היה. הוא לא היה, הוא רק היה איזשהו משהו ניצב בסרט של החיים. פתאום אחרי חטא אדם הראשון, הגוף הפך להיות שחקן מרכזי בסרט של החיים. במקום להיות ניצב בסרט, כמו שהיה עד אז, סתם איזה משהו ברקע שזה, הוא הפך להיות כאילו הוא יש לו חיות משלו. ואז כשהוא הפך להיות חיות משלו, למה? כי האדם בגד, בגד בעני שלו, האדם הראשון, אדם וחווה, הוא בגד, אז הוא קיבל בגדים. בגלל שהאדם שיקר, שיקר את עצמו, אז כשאדם משקר, אז הוא מקבל בגדים, זה בדיוק העניין. אבל עד אז לא היו בגדים בכלל. אתם יודעים, שחז"ל אומרים, האמרה אומרת ששקר שקר רק לא קי. באמת קי. כי השקר, שקר אין לו רגליים, שקר אין לו רגליים. שקר, האותיות שקר הם לא יציבות, בניגוד לאותיות של האמת. אבל לא רק זה, אני חשבתי על זה, לא רק זה, שקר הוא גם האותיות שלו הם אחת אחרי השנייה, כן? שין קוף רייש, כן? הם אותיות רצופות. בניגוד לאמת, האמת זה לא בשנייה אחת אתה רואה אותה. שקר נותן לך ככה עכשיו, נקודתית, אבל זה בלוף, זה לא עומד. האמת היא מתחילה באלף, מם, תף, מההתחלה עד הסוף. גם הבגד זה אותיות רצופות כאלה. זה לא רציני, זה לא יציב. בית ג' ד', בסדר? זה משהו כזה. עכשיו צריכים בגדים, כי מה? כי הגוף יש לו, תפס איזה כאילו איזה אישו. אז צריכים בגדים, אבל באמת בגד זה כמו שקר, זה משהו קצר. האמת היא רחבה. מול הבגד יש תחלת, אתם יודעים מה זה תחלת? תחלת זה גם כן, זה תף ותף, אפשר להגיד אטבש, א' ותף, ובאמצע אותיות האמצע, כמו באמת, א' ומם ותף, כן? המם היא באמצע, הלמד היא יותר באמצע אפילו, חף למד, זה יותר אמצע אפילו מהמם. מול הבגידה, מול השקר, מול הבגד, השקר, זה משהו לא רציני, יש מול זה תחלת. אז אנחנו אומרים, בגמרות אצלנו אומרים, תחלת, תחלת דומה לים. אתה מסתכל בבגד, אתה אומר, זה דומה לים. וים, אומר רקיע. רקיע דומה לכיסא הכבוד. אז תזכר בכיסא הכבוד. אז למה לא יגידו לבן אדם, תשמע, תרים את הראש לשמיים כל הזמן, תלך עם ראש בשמיים, תזכר בכיסא הכבוד. לא זה. אנחנו רוצים שאדם יסתכל למטה, לבגד שלו, לבגידה, לנפילה, לחטא של אדם הראשון, ואת זה הוא יכול להרים לשמיים. את זה הוא צריך להרים לשמיים. את היכולת הזאת שהוא חי פה בתוך העולם הזה, וגם את הנפילה, גם את החטא, גם את המצבים האלה שאנחנו יודעים שיש, יש, יש גוף, יש חושים, יש יצרים, יש קשיים, יש אפילו כמו שאמרנו, העולם הזה הזה של הדור שלנו, יש לו אפקטים, הוא יודע להיות מגרם מאוד, אבל יש לנו קדושה, אנחנו עוטפים את הגוף בבגד, שהבגד עצמו הוא בגד של קדושה. אנחנו רוצים לעטוף את הגוף בבגד של קדושה. זה לא שאנחנו חייבים, אנחנו רוצים את זה. מה אומרת? נסתם ראיתם אותה, בהמשך של הגמרא שלנו ביון, מה אומרת שהמלאך פרגש את רב קיטנה? הוא אמר לו, קיטנה, קיטנה. קיטנה, קיטנה. סדינה בקייטה, סרבלה בסיטווה, הפוך. סדינה בקייטה, סרבלה בסיטווה, כן? אילו, בקיץ אתה פותר את עצמך בבגד שאתה לא שם בו ציצית, בצד חשש כנראה של קיליים, שהגמרא אומרת, שתקנו שלא לשים בסדין. ובקיץ אתה לובש סרבל שאין לו ארבע קנפס, אז אתה מסודר, אין לך זה. אז מה יהיה? תלית של תחלת, מה תהיה עליה? מה המצווה הזאת, מה תהיה עליה? כן, כך אומר לו, קיטנה, קיטנה, מלאך אומר לו, קיטנה, קיטנה, מה יהיה? אומר לו, אב קיטנה, מה, אני שתו עשה? מה, מענישים מי שלא מקיים מצוות עשה? לא ידעתי שמענישים במצוות עשה, חשבתי שרק לא תעשה. מענישים מי שלא מקיים מצוות עשה? אז תוספות אומר, ברור שמענישים במצווה חיובית, יש מצוות חיוביות, מצוות שאדם חייב לקיים, מצוות עשה, אבל שאתה חייב לקיים, אני יודע מה, תפילין, חייב לקנות תפילין,
אבל בגד של ארבע כנפות זה רק אם יש לי בגד של ארבע כנפות. אז על זה הוא לא ידע. על מצוות חיוביות ודאי שמענישים, הוא ידע את זה. אבל אומר לו, מענישים גם המצוות כאלה שאדם צריך להכניס את עצמו למצווה? אומר לו המלאך, אומר לו, תקשיב, בעידנה דריתך מענישים. אז כל הראשונים דנים, מה זה עידנה דריתך? מה זאת אומרת שבעידנה דריתך מענישים? מה זה? אני הקטן אומר לכם, בעידנה דריתך, יש מצווה כזאת, מצוות ציצית, שהיא מצווה בבגד, לעטוף את עצמי בבגד, שזה, אמרתי, בגד זה הבגידה, בגד זה המקור של היצר הרע, זה הנפילה של חטא אדם הראשון, שהוא בגד, ולכן הוא לבוש בבגד, בסדר? הוא מעל, ולכן הוא מתכסה במעיל, הוא שיקר את עצמו, ולכן זרקו אותו מעולם האמת, לעולם של שקר. זה העולם שאנחנו חיים בו, ובו אנחנו מסוגלים להרים את העולם הזה ולחבר אותו לקודש. אז אומרים לנו, תקשיב טוב, אתה שואל האם מענישים או לא מענישים על הביטול מצווה הזה, זה לא שאלה אם מענישים או לא מענישים, זה שאלה אם אפשר להיפטר או אי אפשר להיפטר. זה מצווה שבעידנא דריתחא היא עומדת לנו. מה זה בעידנא דריתחא? לא שבשמיים רותחים, אנחנו רותחים. עידנא דריתחא זה מול היצרים, מול הכוחות של הגוף. אני יודע שזה לא הפשט, אבל אולי אפשר להגיד, זה לא הפשט של הסוגיה, אבל אולי קצת חידוש. בעידנא דריתחא הכוונה להגיד מול הרתיחה של כוחות הגוף, מול הרתיחה של היצר, זה מענישים את האדם אם הוא לא עטוף בבגד שהוא קדושה, בבגד שהוא בגד שמסמל לו את כיסא הכבוד. נותנים לך איזה דבר, אומרים לך, תשמע, תיקח בגד. בגד אמרנו זה דבר שהוא כל כך שלא אלה מה זה. הוא דבר שמחתחיל לא צריך להיות. ואותו תהפוך, תתעטף בו בקדושה. אמרתי את זה, בצלילה התחלנו מאוד ציצית. תראו את התפילה שאומרים כשמתעטפים בטלית. זו תפילה מיוחדת, לא אומרים אותה לדברים אחרים. רצון, שתנצל נפשי, רוחי ונשמתי, ותפילתי מן החיצונים. ותצילם כנשר יאיר כינו על גוזליו ירחף. יש פה משהו מיוחד במצווה הזאת, שהיא עוטפת אותנו, שהיא מרימה אותנו, שהיא שמה אותנו בעולם של קדושה. כל זה צריך להיות בית המדרש שלנו. חייב להיות מתוך הסוגיות האלה. לא יכול להיות שבלי זה. אני אגיד מה שהכי כואב. כדי שזה יהיה, קודם כל צריכים להיות פה ציבור. כדי שזה בכלל שנוכל לדבר, צריך שבכלל יהיו אנשים בשיחת מוסר, שבועית, חצי שעה. אז תמיד שאני ככה אומר לעצמי, מה אני אגיד לכם? אתם פה. אבל זה א'. צריך סוגיה כזאת, מצווה כזאת יקרה, צריך שהלימוד שיהיה במרץ. שיהיה במרץ, שיהיה באכפתיות, ברצון, לברר את הסוגיות האלה. הזדמנות. לא לומדים את הסוגיות האלה בישיבות. אנחנו החלטנו ללמוד בנחות. איזה פילה פלואה עם זה. צריך שהלימוד יהיה לימוד כזה שיהפוך למעשה. זה ברור שבסוף הזמן הזה יהיו פה אנשים שימכרו תכלת, יהיו אנשים שימכרו ציציות צמר, יהיו כאלה שימכרו ציציות רשת. כל אחד לפי מה שהוא בירר בעצמו בסוגיה. לא, יוביל פה מהלכים, כמו שאמרתי. לא יכול להיות שזה יישאר סתם. זה לא נשאר רק בגמרה. זה אומר לעבור למעשה, זה חייב להיות. עובר לעשייתם. יותר מהכל, זה צריך להשפיע עלינו בתחום של קדושה. בגד של קדושה, לעטוף את הגוף, את החומר ולקדש אותו. איזה דבר, איזה מין מצווה הזאת. חייבים או לא חייבים, דנים או לא, זה לא השאלה בכלל, אנחנו לא מוכנים לוותר על המצווה הזאת. זה מצווה שהיא בעידנא דריתחא, היא מרימה אותנו, היא עומדת לנו מול הרתיחה הכי גדולה. אין דבר כזה שאנחנו מוותר עליה. אבל זה כמובן, צריך שכל היחס לנו יהיה פה ברצינות לעניין. זאת השם. תוך זה שאנחנו השבת עוסקים בסוגיות שאנחנו עוסקים בהן כל הקיץ הזה, כל הזמן הזה. בעזרת השם, נתחזק במצווה הזאת שלא תטורו, במצוות הציצית, בקדושה בכלל, בקדושת הארץ. אשרינו, אנחנו לומדים תורה בארץ הזאת, כן? קדושת הארץ, תקן חטא המרגלים, בעזרת השם. תוך זה הישיבה, בית המדרש לנו יתחזק, בית המדרש בכלל יתחזקו, בעזרת השם.